מחדש, 21, דדליפט. כפות הרגליים מתוחות, תצמידי את האצבעות, תתקי את הגוף, יופי. עבודה של ישבן, בטן נכנסת, מצוין. מעולה, 4, מצוין, 5, יופי, 6, 7, מעולה, יופי, 10, עקבים ברצפה, 1, 2, יופי, 3, מצוין שאת מעדיקת את האצבעות, פה בטן נכנסת ואופ, לקבץ השונים. 10, עוד אחד. יפה מאוד. עכשיו, side to side swing. זה עבודה של בטן, ירחיים, ירחיים פנימיות. כתפיים אחורה, יופי. שוב, נתקי את הרגליים, מעולה. תתחילי כמה פעמים. ו... אחת, יופי. שתיים, גם עבודה אירובית. שלוש, ארבע, או בטן נכנסת. חמש, שש. מותחת הישבן, לחלונות לאחור. 10. 1. יותר תצמידי את הירך לירך, אוקיי? תחשבי מהישבן, לא מהרגליים. 3. 4. יפה. 5. 6. 7. תמשיכי, תמשיכי, נשיפות. יפה, 10, עוד אחד, מעולה, גם זה סיימת. יפה מאוד. יש לנו עכשיו לנג'ים, 13. יופי. שתיים, שמירה על יציבות. יותר תעבדי על הרגל האמצעית שהיא הציר, אוקיי? יופי, פה היא ציר בלנג' קדימה, מעולה. יופי, 7. 8. 9, 10, יופי, מבט קדימה, אל תפילי מבט, עוד 2 כאלה, 2, יופי מאוד, 3, מצוין, תחשבי X, מעולה, finito, change. עד עכשיו 3 דקות עבודה, יפה. זה סלף 3, 1, אופ, להתייצב, 2, מבט כל הזמן קדימה, יפה, אופ, מבט גבוה. היציבות שלך גם השתפרה, תראי. משתמשת יפה בכף הרגל, גם האצבעות. 6, 7. הברך עולה נמתחת לחזה, אוקיי? ברך עולה בטן נכנסת, יופי. בטן, ברך עולה גבוה. 8, עוד צד, 9. תמשיכי לעבוד עם הרגל האמצעית כמו ציר. יפה, 10. מעולה, עוד יותר לאט. לאט, 2, יופי. שולחת רגיל אחורה ואז מורידה את הברך, אוטומטית מקבצת ישבן. יופי, אחרון, בשעה טובה. יפה, ברפי. קלימבר ברפי. מעברים דרך המותן. יופי, let's go. 4:40. רגיל אחור, יופי, צ'יינג', ג'אמפ אפ, יפה. ידיים כמו יתד, ממש עדקי את הבטן, תכניס את הקור.
לפעולה. יפה, 3. מעולה, 4. בקצב נשיפות, תקבעי לך קצב ותעבדי איתו. שקשקי את הרגליים, בסדר. זה אמור להיות קשה. טק, 5. טק, 6. תתיישרי עד הסוף. גוף באקסטנשן. יפה. 7, 8, 9. קטן עלייך, כמעט סיימת. מבט קדימה, ליישר את הגב, תרים את החזה. טוב, שקשקי את הרגליים, קצת טק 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 טק. לא, זה כבר עשית, זה סבב שלישי. יפה. מעולה, עוד אחד. מעולה, יפה, קוואט פס. ממשיכה לעבוד. קוואט פס סייד טו סייד. יופי. אחד, תשתמשי באנרציה של הפוש-אפ למעבר הבא. יופי. נשאר לך עוד 4. 2. יפה. 3. 4. את יכולה לסיים את זה. תוציא נשיפות, תרגיעי קצת את הדופק. יופי. יפה. 4. יפה. 5. בסדר גמור. תכף את מסיימת את החמישי. במשך השבוע יש לך הזדמנות להשתפר. יפה. עוד אחד. אוקיי. זה בסדר, נורא. זה 20 דקות לא קלות. מעולה. יפה. טוב מאוד. הנה. וואו. נכנס פה לשוונג. זהו. יפה? אוקיי. מעולה.